אנחנו בליונקה, הריינפורסט של פורטו ריקו. היום, מה התאריך היום אבא? 15 לדצמבר 2009. שחר מכינה לנו עוגת עלים מפרמזן, ומעיין עסוקה בזריקת אבנים. מעיין, זה גדול או קטן? תראי לי. זה אוקיי. וואי וואי וואי, איזה גדול. שחר? זה כן. שחר, מה את מכינה לנו? הנה. מה זה? עוגת פרמזן. תודה רבה. איך מכינים עוגת פרמזן? את שמה קצת פרמזן. כן. קצת טעים. כן. פרמזן. וזה הפעם. ומה? ערבבת את זה היטב היטב? מערבבים ככה. ואחר כך הולכים לשטוף ידיים. אוקיי, איפה את שותפת? מחממים בתנור. איפה את שותפת? כאן. מה זה פה? ואז הולכים בנחל? זה גדול מעיין. לא. מעיין, לא את זה. שימי. קחי אבן קטנה, אוקיי? קחי אבן קטנה. זרקי חזק. תראי לנו את האבן הקטנה. כן, זה בסדר. וואי כל וואי הכבוד. וואי וואי. שחריתי? זה בינוני, את יכולה לזרוק את זה. וואי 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 וואי. בואו נראה רגע את הנחל. זורם לו פה. ואנחנו עושים את המסלול. יש לנו עוד איזה רבע שעה ירידה במדרגות להגיע למחלים הגדולים. מזנה. אני לקחת מאותנו. ביי.